שלום וברוכים הבאים לפיוטר בסטרס. אני ותמיר כאן. שלום, שלום. אנחנו בעוד פרק של תמיר וליאור שורדים במיינקראפט. אנחנו בפרק 6 ותמיר עכשיו מחמם אוכל בתנורים. יכול. יש לך גם כאלה? מה זה כאלה? אוכל. אוכל, יש לי. שנייה. לחמם, כאילו שתשים לך. שמנו פה מיטות בלי שצילמנו. כן, היה לי פשוט בעיות באינטרנט אז וצילמנו תוך כדי, אז החלטנו לא לעשות את הסרטון הזה, כי הוא היה עם טונות בעיות שהיה לי. לא עשינו בו כלום חוץ מלסייר בעולם זהו. ולעשות את המיטות. ולרשום את המיקום של הבית. תתן איפה יש פה עוד מקום. יש פה טון האוכל. יש לך אוכל, נע? יש לי טון, יש לי 21, מה אתה רציני? לא, אני באמת לא רציני כל כך. 21! יש לי סטאק של כחם, כך. כך. כמעט סטאק. יש לך עוד אחד, הנה. יש לי כמה. זה מניאק, לקחת לי. זה לא מספיק פה. אני לא לוקח לך כלום, אתה פשוט לוקח פה הכל. טוב, אני אקח ואני אביא לך. תביא אחרי, יש פה תנורים בלי כלום. שלי! שלי. יופי. יאללה, לילה, בוא לישון, לילה. אוקיי. לישון. חסר לך אתה פוגע בי עוד הפעם, די. לישון. יבי. יאללה, אני אכין לנו פה חדרים. חדרים. עזוב. ייי. אוכל. צריך לארגן את זה אחרת. יש פה תנורים לא מלאים. גאון. שנייה, שלחו לי הודעה בטלפון. איזה ילד. משחק בטלפון תוך כדי. שנייה, נו, מה? תיקח אוכל בינתיים. זה מה שאני עושה. נו. מה יש לך? מה זה? נו. נפרוץ. להפריע לתמיר. די! להפריע. זהו. די. עם גרזן. היי! זוז אני שלי להרוג אותך, די! מכות. די. זוז. נים. רגע, אני מחלק הכל, שנייה. כמה אוכל יש לך, תגיד, כאילו בבשרים? 5 עוף מבושל ו5 של כבשה. 5 של רגע, 5 עוף מבושל. 5 עוף מבושל ו5 פרה, נו. וואי, זה עלוב. אוקיי, רגע, דבר ראשון, חצי מזה שלך. קח 12 סטייקים. אני הבאתי 21. אני יודע, אבל לקחתי חלק לי. וואי. קח 11 כאלה. שטון האוכל. אוקיי, הבאתי את מה שחשבתי שזה בסדר. גם קח, הנה, קח ארנבת אחת, הנה, קח. שם, ליאור. מה? טוב, הנה, שם. הייתי שקוע שנייה במשהו. וואו. יש פה, אבל למה שמת אוכל בתוך הזה? יש שם אוכל? כן, גזר, תפוח אדמה ותפוח. לא, תשאיר פה, נעשה חווה עכשיו, בוא. בוא נעשה חווה, יאללה. יאללה, וואי, כמה גזרים יש לי? יאללה, בוא, חווה. רגע, גם חיטה לקחת? כן, לא, כן, זה כן. זרעים. צריך אבל דלי ומים. אוי, רגע, אתה יכול ליצור דלי? כן, אבל מים אין פה.
אז בוא, יש פה ליד, נו. איפה יש פה איירון? אני ראיתי המון, נו יאללה, תביא לי דלי גם. אני צריך איירון אחד, יש לך? יש פה מטיל זהב. איירון, לקחתי, איירון אחד, לא מטיל זהב. איירון. אין לי. אחד. אין לי. מה אתה רציני? בוא נחשוב מיינינג. בכל מקרה צריכים מיינינג. כל היום מיינינג. אבל לא עשינו עדיין סרטון על מיינינג. זה הסרטון הקודם שרצינו, אבל לא קרה. יש פה חצים. כן, כי זוכר שהרינו אתמול על סקלטון. לא, זה החצים של סקלטון נשרף כנראה. חזיר. טוב, בוא לשם, יש שם נראה לי מערות. יש פה מירה, אתה לא רואה? איפה? אני רואה, שמאלה, בוא. פיתן. היית שנייה לידי. מה? די, נו, באמת. בוא, הנה, שם. מה זה שם? שם. אתה לא רואה מערה? אני קירבתי אותך. איזה מניאק. לא, זה לא מערה. נו, זה הולכים פה למעלה ואז יוצאים משום מקום. יש, שרקתי ארנבת. אוף, לא הביאה כלום. בוא נלך לתוך... תראה, יש שם הר מרחף. איפה? באמת. וואו. בוא, תסתכל, הר מרחף. אני רואה. מה זה? כאילו נראה כמו מוח. יש שם שטח פתוח, רוצה? הנה פה מים אגב, בסקלטון, שהוא לא מת. אבל צריך עוד אחד איירון. איך אני לבל 2 רק? יש לי רעיון. נכון, כמעט איתי. רוצה קול? תמיר מת בסרטון הקודם. אבל שלא הראינו אותו, זה סרטון עם הלאגים. היה לי טונות לאגים, רדפו אחרי טונות זומבים, ומתתי. הוא חשב שהוא בורח מהם והם לא זזים, ובסוף הם הרגו אותו. בלי שהוא ידע, הוא לא הבין, גם הוא חשב שלא הרגו אותו. לא משנה, סיפור מוזר של לאגים. בוא, תמיר, בוא. אני לידך. תשים לי טורצ'ים. כן, הנה. למה אבל ככה? תחפור בתוך ההר. ככה מוצאים איירון. נשתה. רגע, תן לי לאכול. נמצא ככה דיימונד. איזה איטיות. כן, אני שומר את הפיקקס איירון שאתם רואים שיש לי באינבנטורי לדיימונד ורסטון. פשוט לחצתי על F6, זה ממש שים לי טורץ'. מה זה שידור טוויץ'? לא יודע, שים לי טורץ'. זה שידור חי בלייב. נעשה את זה עליי בספיישל 100. שיהיו צופים. סוס. טוב, אני גם חופר, מה? נחפור 2, אולי נראה את זה. מה הגובה? בוא נגיע, וואו, איזה גובה. איך להגיע לגובה 10. המקוש עוד שנייה נשבר לי. בסדר, אני שומע זומבים, זה אומר שיש פה מערה. עזוב, אל תחפור. תעשה פשוט תור, תשים פשוט תור עכשיו. מה אתה... איירון, מצאתי. איפה? מאחוריך, בדיוק שנייה. יופי, לא צריך עוד. יאללה, בוא נלך לקחת מים, נעשה גינה. אוקיי. אתה רואה שזה טוב לעשות ככה? אבל זה מעצבן לעלות. אבל בוא נמשיך, חבל, היה פה זומבי, בוא. טוב, נו, אנחנו נשכח את המקום הזה. שנשכח, אפשר לכל מקום לחפור זה עד גובה 10. טוב, אתה יכול להכין קרפטינג טייבל? פה? כן, רק לשנייה, אני רק רוצה ליצור מקוש. אין לי עץ נראה. יש לי מקלות. יש לי. יש לי מקלות ויש לי אבנים. לא, יש לי עץ לאיזה... לא, אני רוצה להכין. לא, יש לי עץ לקרפטינג טייבל. הנה, כך, יש שם עוד איירון. אני גם אשים... באמת יש שם עוד. תכין לי גם. זוז. תכין לי גם עוד פיקקס. מה, פיקקס? פיקקס, אבל... כמה... אבנים. כאן, אני אביא לך אבנים. איך עושים מטיל? צריך אבל לחמם, זה לא קשה. אוקיי, למה? כל כך הרבה, יש לי המון. בסדר, שיש לך עוד המון. יש לי באמת הרבה, לא, אני רציני. נשבר. קוש מאבן, עוד אחד. כמה אתה רוצה? גם אתה רוצה? כן.
אני מכין 2, כאילו לכל אחד. בסדר. יש לי איירון אחד. רגע, אוקיי, עוד אחד אני צריך. אוקיי. יש לי טורצ'ים? יש לי 2. יש לי 22. מה עוד רצינו? הכנתי 4 מקושים, יאללה. תביא לי 2. 2, וקח גם את זה. את מה? נו, זה באמת. מתי הבאת לי את זה? מה אתה רוצה? מתנה אסור להחסיר, תמיר. זה מתנה. קח גם את זה. לא, לא אמרתי את המשפט הזה. עוד איירון. טוב, רגע, אני אשבור את זה שלי. תמיר, עוד איירון. תביא, אני רוצה לשבור, אז תביא לי. אז תשבור. תשבור. בוא, אני אביא לך בינתיים מתנות. די, נו. די, באמת ליאור, די, נו. מתנות. די. למה אתה מביא לי חוטים? מה אני אעשה עם חוטים? די. מתנות. עוד. תן לצאת, רבאק. זוז. אבל אני חופר פה אבן. שנוכל לצאת, יופי. יפי תמיר. מה אתה עושה? מתנות אסור להחזיר. קח את כולן. מה זה? ככה, זה שלך. חפרת לי פה לא טוב. יאללה, זוז, אני ממשיך, תשים טורצ'י. עוד איירון. עוד איירון. אתה רואה שזה שווה לעשות ככה? אתה לא מקשיב לי. זוז מפה. זוז, אני רוצה לשבור אותו. שלי. כן, תמיר מתלונן על זה שאני כל הסרטון ב-F3. עכשיו אני עושה את זה כדי לדעת מה הגובה. כן, קודם, בסרטון השני, פשוט היה כל הזמן עם F3. הוא לא שם לב, שאלתי אותו אחרי שראיתי את זה, למה אתה כל הזמן עם F3? תשתה. אתה תחפור, אני אראה אם אתה מפספס איירון או משהו. תבדוק בתקרה, אמרלד. איזה כיף. מעשירים אותנו. נשים את זה עם וילג'ר. אני כבר לא שומע זומבים. די, למה פקעת בי? טעות. היה פה אמרלד. למה היה רק אחד אבל? ככה זה אמרלד. לא, זה לא כמו קול, בוכתה של בוכתה. רגע, איפה השולחן קרפטינג טייבל? למעלה. רגע, לכאן. חכה שנייה, ופספסנו פה עוד איירון. ואני עכשיו חוצב פה עוד איירון. פספסנו פה עוד הרבה איירון. וואי, שמע, פספסנו גם בתקרה. זה, אמרתי לך תבדוק בתקרה. אני חוצב פה טונה. בסוף אנחנו נמצא פה עם סטאק של איירון. רגע, פספסת פה, נראה לי לא. יש לי 19 איירון. אוקיי, קרפטינג טייבל, יופי. אני יוצר כמה שיותר. מה אתה רוצה? רגע, צריך מקל וזה, פחם. אתה יוצא... יצרתי סטאק ו44. בסדר, מספיק. הלאה, עוד מעט אנחנו בגובה של דיימונד ומצאתי עוד איירון. כל שנייה אני מוצא פה איירון. זה כל... תן לי לשבור את המקוש, אני עוד שנייה שובר. אבל אני שובר פה טונה. תחשוב שמה את מה שפספסנו. לא, כבר חצבתי אותו. בוא אני אביא לך את האיירון שיש לי. כך. יופי, אני שומר האיירון. חסר אתה שם לי את הזומבים. מה? לא, אתה לא שם לי. זוז. היי, למה אתה זורק לי את זה? הנה. די, זרקת לי את האיירון? כן. וואי, יש לנו עוד שנייה סטאק. אמרתי לך. עוד מעט אנחנו בגובה של דיימונד. נתחיל חורים. נו, אני רק רוצה לשבור את המקוש המטומטם הזה, יופי, שברתי. אני לא שברתי. לא, אני שברתי את המקוש הקודם. סילבר פיש. זוז. תהרוג אותו. הוא לידך, דפוק. מה הוא עושה? מעצבן, לא מביא כלום גם. זוז, יהיה פה טוב, מלא. תן לי להמשיך. יהיה פה מלא אבל. זה סילבר פיש. איי, תהרוג אותו. זוז. מה אתה כל כך מפחד ממנו? היי, עוד אחד. זה מעצבן הקרצייה הזה.
מה, הגענו לגובה עם סילבר פישים? לא, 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 זה לפעמים יש בלוקים כאלה. שבתוכם יש סילבר פיש? כן, יש כזה דבר. תבדוק בתקרה אם יש איירון. אני בודק. גולד. תביא, אני רוצה לכתוב גולד. לא עם האבן, לא עם אבן. דפוק. תן לי עם האיירון, אז תן שנייה. דפוק. תרד עוד בלוק למטה. למה, עם המקוש שלא עובד? עם מקוש אבן לא נראה לי. טוב, מה זה משנה? יאללה. עובד, אבל לא משנה. תעלה. נשים פה אבן. זוז, זוז! קרצייה. זוז, זוז! אני זז! כנס לתוך החור. כן, לך לשם, לך. לך. גובה 10. טוב, מעכשיו... יאללה, דיימונד. גובה 10 זה דיימונד. זה גובה 9. אז מה שעושים, עושים ככה. אוקיי? חופרים ככה. אתה תחפור לכיוון אחר, בסדר? גובה 3. איזה... פשוט ללכת ימינה אחד, כאילו, ואז לחפור? כן. אוקיי. גובה 3. אני אביא לך לפידים, קח. גובה 3. קח. בסדר, גובה 3. אוקיי. אתה חופר בגובה 3? אין! זה מאוד חשוב. למה אם יש דיימונד מלמעלה? אז את הדבר. מצאתי איירון. די, כבר כמה? צריך! ראיתי צריך סרטון, הם אספו 9 סטאקים נראה לי הם אספו. למה אתה חופר אליי? עמד לידך. לא ככה. אחד יותר ימינה? כן, אחד יותר. כדי שאני גם אמצא. תחפור פשוט טון אבל. אתה תחפור מלא, אתה תראי ככה. פה. תראה? פה תחצוב. בסדר? יאללה. לא, אני אחצוב פה, יאללה. תחצוב שם. יאללה. מה יש לך? איזה ארצ'י המטומטם הזה. זה... לא יודע. אנחנו לא נמצא פה כלום. רדסטון! רק דיברת. אתה תמצא, אני לא. איירון. רק 2, איזה עלוב. אני מצאתי פה טון הרדסטון. עוד איירון. אין לי מקום באינבנטור, לזרוק זרעים, למה אני צריך? אתה אמרת לקחת זרעים, זוכר? לא עכשיו. עכשיו יש לנו, נראה לי 3 סטאקים בזה. עוד איירון? עוד רדסטון? תמיר, תעשה מעבר אליי שנייה. רגע. אני עושה מעבר אליך, כדי שתיקח את כל האיירון. הנה אתה, אני עושה מעבר. עזוב, קח. איפה זה? קח. מתנה. אחלה. אתה רוצה גם... 59. קח, תשמור גם את זה. לא. לא, זה רדסטון. סבבה. יש לי פה עוד. יש פה עוד, שנייה. יש פה טונה. אני שומע את הכל פיצוח של הרדסטון. זה מזל שהכנתי 2 מקושים? הראשון כבר נשבר לי, השני כבר בחצי. קח עוד. זרקתי. תכין פה עוד קרפטינג טייבל. למה? טוב, לחצוב פה. עד שנגיע ל-25 דקות ואז נעצור. ידוע שזה קצת משעמם מיינינג, אבל מה לעשות? צריך לעשות את זה בסורווייבל. אפשר אולי לא לצלם פשוט את הקטע הזה. לא. צריך לצלם שאנחנו משיגים. למה אם נשיג פה דיימונד, יגידו מה, אתם רמאים, אתם שמתם את זה ביצירתי או משהו. שיט, נשבר לי המקוש. טוב, יש לי עוד אחד. רק עכשיו אני עוד שנייה נשבר לי השני. כי לי לא נשבר הראשון. הראשון.
שים מדי פעם לפידים. שם. אתה יודע שאחר כך נצטרך לשבור את כל הלפידים האלה. היי, גולד! לא צריך. זה עושה שלא יהיה פה מפלצות. מצאתי קול והפיקס שלי נראה לי נשבר בגו. אני אעשה עם... היי, וגולד ורדסטון. יופי. יש פה מלא קול. טונה. בא לי למצוא פה מערה. אוקיי. טוב, הייתי אני חוטב עם האיירון. עד שהוא יהיה חצי שבור, ואז אני לא אגע בו. עוד קול. די. תמיר, אתה אחרי שתחצוף פה את הקול, בסדר? היי, גם לי יש קורבי. אני אעשה לך פה מעבר כדי ש... מה, אני אוסף הקור שלך? לא, לך אתה. אבל אין לי פיקק. טוב, נו, בסדר. אין לי מושג איפה אתה, ואני חוצב פה פשוט. אני גם חוצב קול. אני תחצוב עוד קצת. וגם איירון. אני כבר אספתי. קול ואיירון זה סימן טוב. פעם אחת, הייתי בסורבייבל, ורדסטון גם פה. הייתי במערה והייתי בגובה... תקשיב, הייתי במערה והייתי בגובה 10. אז אחותי ראתה כאילו קול, ואמרה לי, למה אתה לא לוקח את זה? אמרתי לה, יש לי מלא, ואז שיגעה אותי וחפרתי את זה, ואז מתחת לזה היה 5 דיימונד. עוד רדסטון. לא, אני מצאתי עוד רדסטון. אין לי מקום באינבנטורי, תעבור במעבר שעשיתי לך. עוד לא הגעת אליו, תרציני? לא, כי אני חוצה פה טונות. רדסטון וזה. אני לא יודע איפה אני כבר. הנה. אני ממשיך. עוד מעט הפיקקס האיירון שלי נשבר. אני חוצב רק את השורה, אם אני מוצא דיימונד תכף. אני חטפתי איירון. יש פה מלא קול, אם בא לך תחצוב. לא? אין לי מה. נו, למה אנחנו לא מוצאים מערה? כי מערה לא בדרך כלל לא בגובה, זה בגובה 20. עשית לי מעבר. אמרתי לך, תבוא תחפור שם את קקור. ובוא לחלק שלי, תחפור פה איזה דיימונד או משהו. היי, דיימונד! מצאתי 2. הופה. איפה? בוא תעשה... איפה שהמעבר שנייה אחריו. רק דיברתי. בוא, אני חוטב. הופה. זוז, אני חוצב. שנייה, תחצוף מלמעלה, יכול להיות לבה. היי, הבנתי, בסדר. יש פה עוד 3 כבר. אני חוצב הכל. אני חוצב מסביב. הנה, חצבתי 1. קרה לך? יש גם למטה, תסתכל. אוי ואבוי. טוב, אז נגמור את זה. ונראה לי קשת הולך להתקשר אלינו. יש לי תחושה. רגע, תן לי, אני חוצב. אני רוצה את כל הדיימונד. אני מצאתי. תמיר, תרשום לקשת שאנחנו בצילום. כן? למה? הוא מחובר עכשיו. אוי, לא. אוקיי. אני לא אעצור את זה. מה אני צריך לעצור את זה? קשת, אנחנו בצילום. לא להתקשר. איזה עזרות. כן, עשיתי לו את זה עם סימן קריאה. בוא, יש פה גולד. שיט, הוא הגיב לי. בסדר, יופי. בוא, יש פה גולד. תן לי גולד. יש פה גם עצם. אני זורק סטאקים של אבנים פה. בוא, תעשה פה איזה חור. אני אזרוק פה הכל. יש פה לפיס לזולי. אשכרה. בוא, נעשה חור, הייתה? אני לוקח את כל האבנים היקרות.
קח את הלפיס הזולי הזה. תביא לי אותו. אתה לקחת הכל, אין לי מקום באינבנטורי. טוב, יאללה, צא מאחור, צא מאחור. רגע, תן לי עכשיו, רגע, תן לי לזרוק פה הכל. זרוק פה את כל החרא. כל החרא. מה חרא. אני צריך את זה, זה מה, לא אני צריך. צריך גם את זה. באמת חרא, גם זה חרא. גם זה... זה סבבה. 7 דיימונד, מה אפשר לעשות עם 7 דיימונד? את החוטים להשאיר? כן, כן, גאון. אז למה זרקת לי אותם קודם כמתנה? כי מתנה. מה עוד יש פה? אמרלד, באכפת לי. בוא, אני צריך להביא לך קצת מתנות. לא, די, לא, די. רדסטון, אמרלד, מה עוד? קערות, לקחת איירון, את זה בחזרה, לקחת את זה. איירון ואמרלד. שוב פעם איירון אצלי. האיירון אצלך? יופי. בוא תחסום את החרא הזה, תראה כמה יש פה. שנייה, איך נחסום את זה? אין לנו בלוקים. טוב, אז אם אתה מה, לי יש. אני זרקתי אדמה. יאללה. מה עושים? יאללה, בוא נגמור. רגע, בוא נחצוב עוד קצת, אולי לא, נמצא. אבל אנחנו בדקה 26. טוב, יאללה, נגמור. אז מקווים שנהנתם. תנו לייק, תגיבו לסרטון, תירשמו לערוץ, תביאו את החברים שלכם שגם יירשמו לערוץ. תמיר, דבר גם. מקווים שנהנתם. רוצים עוד צפיות, רוצים לייקים, כרגיל. זה עושה לנו את היום. כן. אנחנו לא עושים את זה בשביל סתם, אנחנו פשוט אוהבים לשחק במיינקראפט. יאללה ביי. יאללה ביי.